היום בסרטון נכין ממרח חציל. מה שצריך בשביל זה 2 שיפודים מברזל שלא יישרף. תוקעים בערך עד לפה בחציל, ואז מדליקים על הגז הכי גבוה ומחכים 10 דקות. או 10 דקות או עד שהחציל נשרף. לא, זה לא בטוח 10 דקות. אני מדייק שכל הצדדים ביחד זה 10 דקות. עכשיו צריך להפוך את החציל עד שרואים ממש ככה. אחרי שהפכתי את כל הצדדים והחציל נשרף ככה, לוקחים מזלג, מכניסים. אם זה נכנס חלק, זה אומר שזה מוכן. אני אעביר את החציל לפה, מוריד אותו ומחכים עד שהוא יתקרר. עכשיו שהחציל יתקרר, אז אנחנו מתחילים לקלף אותו. אני אוהב גם לשים כזה ממרח. עכשיו מה שצריך לממרח, צריך פלפל שחור, טחינה, גולמית, 2 שיני שום, מגרדת לשום. מי שאוהב אז שישים גם פלפל חריף, לימון אחד, מלח ושמן זית. עכשיו נשים את כל החציל בתוך זה. אחרי ששמים את החציל, חותכים אותו קצת. ומוסיפים לזה טחינה גולמית. מוסיפים טחינה לפי העין. חותכים קצת פלפל חריף, אם אתם אוהבים, לא חייב. מוסיפים גם פלפל שחור לפי העין. רוב התבלינים פה זה לפי העין. מוסיפים מלח. בערך כפית. מוסיפים 2 שיני שום. מרדים את 2 שיני שום האלה. אפשר גם לחתוך לקטנים אם רוצים ככה. אבל עדיף לגרד, זה לא כל כך משנה. מוסיפים גם לימון, חצי לימון או לימון שלם. אני אוהב לימון שלם. סוחטים את הלימונים. אפילו אני אשים חצי בגלל שיוצא ממנו מלא מיץ. כמובן שמוסיפים שמן זית לפי העין. עכשיו טוחנים. אחרי שסיימתי לטחון אני מעביר את זה לקערה. כל המשפחה אוהבת את זה עם הלחמניות של סבתא שלי, אפילו הכלב. אחד הטעימים.
וזהו להיום, מקווה שנהנתם ויאללה ביי.